ישראל במלחמה, מלחמה שנכפתה עלינו על ידי חמאס אייסיס ב-7 באוקטובר, ואתם הגעתם לערוץ הרגוע בתל אביב, ערוץ שאני כתושב תל אביב הקמתי כיומן מצולם על רקע מלחמה בדרום וההתחממות בצפון. כמנהגי בערוץ זה לא אכנס לנושאים אקטואליים שנטחנים עד דק על ידי ערוצי תקשורת רבים ומגוונים. ובכל זאת אזכיר לעצמנו שכמעט חודש עבר מפתיחת המלחמה. צה"ל עמוק בצפון הרצועה ומהדק את הכתר על עזה. לצערנו יש גם נפגעים לכוחותינו. והפעם יצא לסיבוב קטן בתל אביב במוצאי שבת בשעות הערב. נראה איך נראית תל אביב, עיר ללא הפסקה, כחודש מפתיחת המלחמה. ולפני הכל תזכורת קטנה. לפני כשבוע חזרנו לשעון חורף, וזה אומר שערב, לילה, יורדים מהר על העיר. העיר בדמדומים כבר משעה בערך 4:30. שש וחצי אפשר להגדיר כלילה. לאט לאט נדלקים אורות בדירות פרטיות וכבים במשרדים. בתל אביב, לצערנו, מתרוקנת. העיר בהפסקה. ואולי במוצאי שבת זה יש קצת יותר תנועה ממה שציפיתי, לפחות באזור זה, אבל הסיבה יכולה להיות פחות משמחת ממה שהייתי חושב עליה, והיא קשורה כנראה לעצרת תמיכה במשפחות החטופים, תמיכה בהחזרת החטופים, שמתקיימת בכיכר המוזיאון, או בשם החדש, ואני מקווה הזמני, כיכר החטופים. אי אפשר לתאר את זה במילים, פשוט תתבוננו בתמונות. כיכר החטופים זה כנראה לא המוקד היחידי בתל אביב, בו מתקיימת פעילות לטובת שחרור החטופים. כאן אנחנו רואים תמונות מכיכר הבימה, עם המצעד המיוחד הזה, בזכות חזרת החטופים הביתה. וכאן התמונות מרחוב רוטשילד, משדרות רוטשילד. במוצאי שבת זה, ב-4 בנובמבר, אנחנו מציינים עוד אירוע טרגי אחד בהיסטוריה של מדינת ישראל, וזה רציחתו של ראש ממשלת ישראל, יצחק רבין, שנרצח ב-4 בנובמבר 1995. השנה האירוע צוין בצורה צנועה, אולי לאור המצב המלחמה בו מצויה מדינת ישראל. וכדי שלא נשכח שאנחנו במצב של מלחמה, חמאס אייסיס דואגים להזכיר לנו את זה ברמה יומית,
גם במוצאי שבת זה, הפעם עם מטח יחסית כבד לכיוון דרום גוש דן, שנראה היטב ממרכז תל אביב. בלתי נתפס. טיל אחרי טיל, ואיזה מזל שיש לנו כיפת ברזל שמורידה אותם אחד אחרי שני. ועוד מעט יגיעו הבומים. למרות התזכורות שאנחנו ממשיכים לקבל מהדרום, העיר ממשיכה לחיות, אם כי לא בקצב הרגיל שלה. במסעדות שעברתי לידם יחסית היה קהל שמילא את המקומות, לא רציתי לצלם מקרוב כדי לא לפגוע בפרטיות של אנשים, אבל בהחלט היו אנשים במסעדות, ישבו, שוחחו, צחקו, החיים ממשיכים. מאוד בגדול, העיר תוססת, העיר ללא הפסקה, קצת הורידה הילוך, מתחילה להזכיר כל מיני ערים באירופה ובארצות הברית, שאחרי שעה 8-9 בערב מתחילה להתרוקן. כולי תקווה שנחזור למצב הרגיל, מצד אחד עם פקקים, אבל מצד שני עם החיים שמחים ומהנים. וכהרגלנו בערוץ זה, אתן לכם כמה דקות של שקט, קצת להירגע מהיום יום, ולהתבונן בתל אביב במוצאי שבת, ללא פקקים, רגועה, ומחכה לימים טובים יותר. ועל רקע השקיעה שמתחילה בתל אביב יחסית מוקדם, אי שם בסביבות 4:30 אחר הצהריים, אזכיר לכם שאני אשמח מאוד אם תירשמו לערוץ זה, אם אהבתם את מה שראיתם, אשמח אם תכבדו אותי בלייק, וכמובן הערות,
תעירו הערות, תכוונו אותי, אולי תרצו לשלוח אותי לאזור מסוים בתל אביב. אשמח מאוד לחזור אליכם עם תוצאה שאתם תבקשו. כמובן, תרגישו חופשי לשתף סרטון זה עם החברים שלכם, גם זה עוזר לקדם את הערוץ. ומכאן, קודם כל, דרישת שלום לחיילינו הפרוסים לאורך הגבולות, שמרו על עצמכם ותחזרו הביתה בשלום. ולכולנו, ערב טוב, וניפגש בפרק הבא במסגרת סרטונים על תל אביב בתקופת המלחמה. Israel didn't start this war, Israel will finish it. Israel will win this war because we have no other option. Israel will win this war, and when Israel wins, the entire civilized world wins. Stand with Israel.